אני הבן אדם הכי נסבל בעולם. עצם זה שיש לא מעט שלא סבלו אותי, אבל עם הזמן נראה עוד איזה סרטון אחד של יוסי האלוף ו כעבור הזמן, אולי אפילו שוב, היה להם איזה סיבה, איזה תירוץ לעשות עליי חרם, או שלילה, אבל שוב, עוד סרטון נחשף לעיניהם, ומה להם? להתעלם. ועצם זה של נסבל, לא נסבל, נסבל, לא נסבל, ונסבל לבסוף. זה מה שאומר שאני אלוף. כאשר יש כן ולא שמשתלבים, זה מה שנותן עוצמה, וכאשר יש חיוב ושלילה, יש עתיד. שמח לשתף, ממני יוסי אלוף.